אמרתי לו, אני לא יודעת מה לעשות עם הקומפוזיציה שלכם. אמרתי, מה זה? זה ההחלפה של הקומפוזיציה, חצאית מיני, אני לא יודעת מה ללבוש. איווה, בנייה בלקזאוי, בנייה בלקרעים. Tiwi when you want the sun away, and I'm gonna want it with the night. Sombrero, أيوة. בא לי עם חיוך כזה כמו צביקה פיק, أيوة. פרפקט בא לי. והיא הייתה עושה לי ככה. ואני הלכתי למוד, התגלגלתי בצחוק באוכליה. לא זיהו את הפרצוף שלי, בסוף זיהו אותי לי. בדיוק אחרי פורים. 20 יום הייתי שם והייתי אוכל כמו מלך. לא, זיהו אותי בכלל. בלי זאת היפה הזאת עם העקיבים. אני לא יודעת מה לעשות עם הקומפנסון שלהם. כאילו, לא יודעת. באת לי בפרצק. איזה מידות יש לכם? אול קזאוי, אול קרען, אוסטרי לילה, אוסטרי לילה. והיא הייתה שרה לי. I don't wanna night. Do you wanna talk the night? יאללה, מוני.